לרפואת הרב מרדכי, האם מותר לומר לשון הרע על חפץ? כן, חפץ זה לא בן אדם. מותר לי לומר, העיפרון שלך לא שווה, הכיפה שלך, לא עלה לי, כמובן, אם זה חפץ של אדם והוא מוכר חפצים, מזכיר חפצים, זה לשון הרע עליו. אבל זה לא קשור, סתם אני אומר, הכיסא של פלוני, זה וזה. ככה כתוב בשולחן ערוך, מותר לדבר לשון הרע על חפצים. אבל החידה כותב שראוי להימנע מזה. כי מי לשון הרע על חפצים, הוא ייגרר ללשון הרע על אנשים. כמו שכתוב במדרש תנחומה, מותר לדבר לשון הרע על גוי, שנאמר להרעיל בעמך ולא עמך, אבל לא לעשות את זה, לשון הרע על גויים, כל לשון הרע על יהודים, וכולו וכולו. דיברו לשון הרע על נחשים, אחר כך דיברו נכון לשון הרע על ריבונו של עולם. כן? אה, זה חפץ. על ארץ ישראל זה לא חפץ, זה ארץ חפץ. אסור להוציא דיבת הארץ. זה מיוחד, כי ארץ זה מצווה. אז הוא מוציא דיבה למצווה. זה סוג. כן. כן, אבל זה בגלל שזה מצווה, וזה יגרור עבירות. אם אני אומר, אל ת... הברבורים שהוא מוכר, הם חולים, אסור, זה לשון הרע עליו. לא, אם אני אומר, הארץ הזאת היא לא טובה, לא יבואו. אבל זה אני הורג עם ישראל. מה? זה נכון, רש"י אומר. למה אני אשמח פרשת מרגלים ופרשת מרים? כי הם ראו שדיברו לשון הרע. על מרים, ונענשו, ולא למדו, ודיברו לשון הרע, על ארץ ישראל, הוציאו דיבת הארץ. זה דומה, זה ודאי, זה לא הגדר המדויק של לשון הרע. מה? כן, אבל זה דומה. דומה. מה? לשון הרע על ריבונו של עולם, זה לא גדר לשון הרע. לשון הרע זה מה שגורם צער, נזק וזה, זה סתם, לדבר לשון הרע, הקדוש ברוך הוא, זה סתם כפירה ולא יוצא. אם אני אומר על חפץ של מישהו, הבגד שלו מכוער, זה מגיע בו, זה מעליב אותו. לא, בסדר, אני יכול לומר, הבגד, אז אתה, זה עליו. אבל אני יכול לומר לו, סתם, יש לו רק בגד אחד, יש לו בגד ישן. אם זה לא, לא חייב להשתמע לשון הרע עליו. שאלה אחרונה. לא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שידברו על אנשים, אבל החפצים מותר. גם לא יכול להיות חפץ של מישהו. טוב. כן, מותר, אבל זה יגרור על יהודים. הערבים האלה זבל. וגם הצבא זבל, וגם ממשלה זבל, וכל המדינה זבל, והקדוש ברוך הוא יודע. טוב. ולמה מותר לומר חפצים? החידה לא אומר שאסור, אלא להיזהר שלא ייגרר. אני מוסיף על דברי הרב צרויה, שכפי מה שנודע לי, תהיה בדיקה מחר. וגם היום, איך נודע לי? בדיקה של מי? של הקדוש ברוך הוא. איך נודע לי? נודע לי ממקור אלוקי. אפשר להקריא? כן.
שיחות הרב ציודה. קביעות והראיות. משיח זו קביעות. נצחיות ישראל זו קביעות. עניין התורה הוא קביעות, עשה תורתך קבע, הפך קמוץ מקמוץ אשר תדפנו רוח. קביעות, מוצקות, אלוקית, עובדתית, ציבורית, כלל ישראלית, היסטורית. כך מי ששייך לישיבה במובן אמיתי, זו שייכות של קביעות. יש כאלה מבולבלים, מטורפים, מסתובבים, בין הספסלים. הראיות אינה קביעות. הנה התורה היא קביעות, שיטתיות, מוצקות. הבנתם את העיקרון. אתם מדביקים בשם לקביעות שלמה ומוצקה כלפי מעלה, כלפי שמיים. ואתם מדביקים בשם לקרם. דביקות היא קביעות אמיתית. קביעות נשת, נפש, קביעות נשמה, קביעות סדר חמים, קיימות, שייכות אל הנצחיות ולא אל הזמניות. הפך קיצוני מקמוץ אשר תדפנו רוח. זה מקור ראשון. מקור שני, פחות גבוה, אבל גם תורה. איגרת של הרב שך. תף שין תת. לכבוד הרב הגאון, ראש ישיבת וכו'. רום מעלתו. בעקבות עריכת הרשימות החדשות של תלמידיכם בקשר לתחיית גיוסם, מוצאים אנו לנכון ולחובה לחזור ולמנות אל כתבות תורתו בדברים הבאים. א', מפורסמות אינן צריכות ראייה, כי הזכות שניתנה לבן ישיבה ליהנות מתחיית גיוסו מהצבא היא אך ורק בתנאי שתהיה תורתו אומנותו, ולא יעסוק בשום עיסוק חומרי, הן בזמן הישיבה, הן מחוץ להם. כל גדולי ישראל סמכו ידיהם על תקנה זו וראו בה תנאי ולעבור. וכדי לאשר ולחזק את זאת, הננו פונים בקריאה גדולה לראשי הישיבות ומבקשים להקפיד הקפדה יתרה, שחס וחלילה לא תצא תקלה מתחת ידם. ורק תלמידים שתורתם ואומנותם כנ"ל יאושרו על ידם בקשר לתחיית גיוסם, הם ולא אלה שהן התארזו מהולמתם. מתבקשים מדרשי הישיבות לבדוק ולהקפיד שלא לכלול ברשימת תלמידי הישיבות ולא להוציא עבורם אישורים לתלמידים חולים אשר לפי מחלתם עליה יצירו או יצירו בלשכות הגיוס. אינם יכולים את סדרי הלימודים בישיבות ולהשתתף בהם. הדבר מובן מאליו ואינו זקוק לפירושים. זה המקור השני. אגב, הרבה ישיבות עשו בדיקות, היו חסרים. אחד, ביטלו למפרע את כל תקציבי ועד הישיבות, והיו צריכים להחזיר 1.5 מיליון שקל. אני מכיר ישיבות כאלה. 1.5 מיליון שקל, כי היה חסר תלמיד אחד. האם זה מי שחסר וגורם לנזק כזה, זה דינא דגרמי או גרמי? כי גרמה פטור, גרמי חייב. אני לא יודע, אני שואל את הרב דוד כהן, אם זה גרמה או גרמי. על כל פנים, זה רע מאוד. אני מכיר. 1.5 מיליון הוכרחו להחזיר. וכמובן, לא ישיבה עשירה, מלאה חובות וכו'. מקור שלישי, מפקדת פרקליט צבאי ראשי, ענף ייעוץ וחקיקה. פנייתכם, בה העליתם שאלות רבות בענייני הסדר דחיית השירות לבחורי ישיבה שתורתם אומנותם הועברה לטיפולנו.
אחת, שתיים, מסודר, צבא. בתשובתנו נשיג בפניכם את העיקרון עליו מושתת הסדר זה מתוך תקווה, כי הבנת העיקרון לא רק תסייע בידכם ליתן מענה לשאלות שהצגתם, אלא גם תדריך אתכם בפתרון שאלות אחרות שיכול ותתעורר נבטי. כיבור במסילת ישרים, אי אפשר לרדת לכל הפרטים, תן לך את העיקרון, תבין. כידוע, בקשתו של תלמיד ישיבה, דוחות, רשויות הצבא את שירותו, על זה, של זה, על מנת לאפשר לו ללמוד תורה. על כן, בשעה שחבריו, בני גילו, מקדישים איתותיהם, מרצם וכישרונם, לטובת השירות, ניתנה לו אפשרות להקדיש את איתותיו, מרצו וכישרונו, לטובת לימוד התורה. לא רע בשביל מפקדת פרקליט צבאית. היא מגדירה שקידת התורה כמו שקידה של חייל. איתותיו, מרצו וכישרונו. לא זו בלבד, אלא שמבקש דחיית שירות כאמור, נוטל על עצמו תנאי. לפיו, בתקופת הדחייה, רק תורתו תהיה אומנותו, ואסור לו באותה עת להתפנות לעיסוקים אחרים. זולת לימוד תורה. בין אם קיבל עבור זה שכר, בין אם לאו, בדיוק כשם שלא יעלה על הדעת שחייל שנקרא לשירות צבאי יעסוק באותו הזמן בעיסוקים אחרים. יאמר, כי תנאי זה חל על כל מי שביקש למנות עם הלומדים תורה במקום לשרת בצהל. רווק כנשוי, זה שישלים את פרק השירות הצבאי וזה שנמצא עדיין לפניו. אלה חיילים מתחייבים כי אומנותם תהיה התורה היא לבדה. מובן שאין פירושה שהתחייבות זו שאין הם בני חורין להתפנות לעיסוקים משפחתיים אישיים, הקו חתונה, אחותו מתחתנת. הקו המבחין בין עיסוק שהוא אסור לבין עיסוק שהוא מותר על פי תנאי הסדר, ההסדר, מתמקד אמנם במהות העיסוק ובאופיו, אך גם בכמותו ובמשך הזמן שהוא דורש מתלמיד הישיבה שביקש להיהרג באוהלה של תורה ולהקדיש עצמו ללימוד. בעניין זה כמות בהחלט יכולה להיות גם איכות. זה חקיר של רב חיים. כמות הופכת לאיכות. אתה אוכל כזית, זה נקרא אכילה. אוכל פחות מכזית, אין לזה חליס, חלות של אכילה. הצבא מעניין, צבאי. וכן, בהחלט, והכמות בהחלט יכולה להיות גם איכות. ביות הופכה את העיקר לטפל, טפל עיקר. נמחיש זאת בדוגמה. רשאי גם רשאי לדעתנו. תלמיד ישיבה לעשות מצוות ביקור חולים או מצוות צדקה. אך אם איתו שצפסל לימודיו ומבוקר עד ליל יעסוק במצוות אלו, בריא, כן הוא מקיים את התנאי תורתו ומנותו. וגם העילה לימוד תורה בגינה נדחתה התייצבותו אינה קיימת עוד. שבע, נמצא. העיקר הוא לימוד התורה, ואין בלתו. מפקדת פרקליט צבאי ראשי, ענף יוז וחקיקה. וטוענים שזה לא גאולה. זה שקיבל עליו את התנאי תורתו ומנותו, אל תרגיזי את המפקדת. כי אסור להרבות שיחה עם אישה. אפשר להרגיז את הרב צרויה, אבל לא. זה שקיבל עליו את התנאי תורת אומנותו, אינו רשאי להתפנות לעיסוקים ולמלאכות אחרות שלא יעלו בקנה אחד עם מטרת דחיית התייצבותו לשירות צבאי, ועם התנאי שעליו לקיים כל זמן שהתייצבותו נדחתה. עד כאן היום. הבנתם. שקידת התורה. כמה זמן אפשר להדר? כתוב בגמרא, אפשר להדר כל שש שנים. היו כאלה חלשים בלימוד, כמו חתנו של רבי יהודה הנשיא, שסיכמו, אתה הולך ללמוד בישיבה, שש שנים, אתה חוזר, מתרתן. אני יכול לראות את הבחורה? בבקשה. בעצם, אולי שלוש שנים. טוב, שלוש שנים. בעצם,
אולי נתחתן קודם. התבייש מאוד להיעדר כל 3 שנים במקום 6 שנים. הלמדנים 12 שנה. רבי עקיבא 24 שנים. לכן כל מי שהיה בבני עקיבא, או שהוא עדיין בבני עקיבא, או שיהיה בבני עקיבא, אסור להיעדר כל 24 שנים. ראה. צריך שקידת התורה. מה רוצים? לימוד התורה מלא חורים. זמן בין הזמנים תשרי. בין הזמנים אלול, תשרי. בין הזמנים ניסן, בין הזמנים אב. חנוכה, פורים, יום עצמאות, יום ירושלים, חתונה, ברית מילה, יום שישי, מוצאי שבת, חול המועד. בסוף לומדים חצי זמן. אדם שעובד, הוא מקבל 11 ימי חופש בשנה. הוא עובד. קל וחומר, עבודת השם. אמרתי בדיחה. יש בגמרא, מי שלומד תורה ולא ראה סימן טוב, לא יראה 3 שנים. רבי יוסי אומר 5 שנים. לא סתירה. ברוטו 5, נטו 3. זו בדיחה עצובה מאוד. הקיצור, צריך ללמוד בשקידה גדולה ולא לעסוק בדברים אחרים. זה גם חילול השם הדבר הזה. זה מתפרסם. משרד הדתות משלם כסף. זה גזל משרד הדתות. כלפי השם, כלפי הצבא, כלפי הכסף של משרד הדתות. צריך מסירות נפש. יכול להיות שזה קשה. כמו שאומרים חז"ל, קשה באימונים, קל בקרב. מתרגלים, אחר כך זה קל. טוב, אף אחד לא יוצא מהישיבה הזאת. 24 שנים. עוזרתם, אנחנו סוגרים את הדלתות. מי שהיה רק בעזרו ובאריאל, 12 שנים. אפשר להחליף תנועת נוער? לא. טוב.